נותן פירוש להסכם שיאפשר לי להפסיק את הדהירה הזאת בקווי 67. איך עשינו את זה? אף אחד לא אמר מה זה אתרים צבאיים מוגדרים. אתרים צבאיים מוגדרים, אני אמרתי אלה אזורי ביטחון. בקעת הירדן, מבחינתי זה אתר צבאי מוגדר. נכון. זה אוקיי. יישובי בית שאן, עמק בית שאן. לך תגיד. אבל אז הייתה שאלה. לתת להם מכות, לא רק מכות כל כך מכירות, שהמחיר יהיה כבד מצוא. כרגע המחיר לא כבד מצוא. זו התקפה רבת היקף ברשות הפלסטינית. דוד המפחד שהכל מתמוטט. לא פוחדים, צוחקים להם, יראו לנו לתוך הישב וצחוק ופשוט הם לא פוחדים. זה מה שמביא אותם ואז רגע, אבל אז השופן מהעולם יגיד מה, אתם כובשים? אתה לא מפחד מהעולם, ביבי. במיוחד היום עם אמריקה, אני יודע מה זה אמריקה. אמריקה זה לא שאפשר להזיז אותו בקלות, להזיז לכיוון הנכון. זה אבסורד.